אז שוב שלום לכל המאזינים וברוכים השבים לפודקאסט לוקה, פודקאסט ההפקות תאחזו בו, לא תרצו לפספס. ולסיכום תוכניות השבוע שהיה, פרק 3. איתכם כמו בכל סיכום נמצא עבדכם הנאמן בר הניג'אר, ולצידי שותפי היקר, ה-co-owner של הפרויקט הזה שנקרא לוקאפ, נאורי ברוטלי דנוך. מה שלומך אח יקר? שבוע טוב ומבורך. שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע שחיפה עוד מפסידים 3-3 ואני מרוצה. מפסידים 3-3? מבחינתי זה הפסד, להפסיד את סכנין זה הפסד, גם אם אתה עושה תיקו. כאילו עשו תיקו, אבל כן, אני מסכים. חיפה אלה תיקו שכולו שידעו. הפסד. תיקו שכולו הפסד, זה המשפט. וואלה, כן. אז אם כן, קצת היו לנו תקלות טכניות ובעיות אישיות כאילו להקליט השבוע, אז אנחנו באים לכם שוב עם התוכנית שדי תופסת תאוצה כאן אצלנו, השבוע שהיה. וזה סיכום כל היידה, תוכניות השבוע, NXT, רו וסמקדאון, ויש לנו על מה לדבר בתוכניות האלה. רק לגמרי. אז אני- לפני שניכנס להכל, נאוריי, אני שמעתי שעשית מחקר קטן, אתה רוצה להסביר לנו? מחקר קטן. מה זה? לא, מחקר. מחקר! עברתי על קופות תל אביב, סתם, לכאורה. לכאורה. לא סתם, לפני שנתחיל, אה, היה סך הכל מבחינת אירועים השבוע, היה לנו יחסית אירוע סבבה של אירועים טובים. רק בשבילי, לפחות ב-WWE, לצערי הרב, אני לא ראיתי TNA ולא ראיתי A.W, A.W. אבל בסדר. כן, בתחילת השבוע ראינו כבר שמתחילים באמת למכור כרטיסים לרסלמניה, שיהיה כמובן, כמו שאנחנו יודעים, בלאס וגאס. אה, רסלמניה כרגע ממוקם בבחינת אירועי הספורט הגדולים ביותר בארצות הברית, הוא ממוקם בבחינת מכירת כרטיסים, מבחינת מקום שני. כמובן, מקום הראשון זה הסופרבול, מחירים שיכולים להגיע כמעט ל-70,000 כרטיס דולר לכרטיס הכי יקר שיש, כמובן עם חבילות של VIP, ואתה לא משלם רק מקום למושב, יש אבל זה לציין בערך שזה נטו על המחיר. מחירי כרטיסים. כן, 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 זה נטו מחירי כרטיסים. והמחיר הכי זול הוא בסביבות אם אני לא טועה, 2,000 דולר. לעומת רסלמניה, רסלמניה, הכרטיס הכי זול לכרטיס אחד, זאת אומרת, הושבה אחת, כיסא אחד ללילה אחד, בלי כל החבילות וגיל, כל המייט שמסביב, אתה יכול למכור, להגיע בסביבות ה-600 דולר, שזה בסביבות בין 600 ל-700 דולר, שזה בסביבות ה-2,000 ומשהו שקל, יוצא לך שזה יחסית סביר. אבל אם אתה רוצה, כמובן, 2,200, כן. כן, בסביבות זה, ואם אתה רוצה, אבל עם חבילות VIP וכל השיט הזה, זה יכול גם להגיע ל-5,000 דולר. אם אתה רוצה להגיע למחיר הכי יקר, לכרטיס הכי יקר, כמובן שזה מחיר ראשונה, זאת אומרת, זה מהאתר של WWE, מהמם. הכרטיס הכי יקר יכול להגיע בסביבות ה-30,000 דולר, שזה בסביבות ה-55,000 שקל, לראות, נכון? תתקן אותי. 30,000 דולר בערך, כן. אמור להיות בסביבות 55,000 ה-50,000 שקל. שקל, אז בוא נגיד אם אני וואלה, מוכר את וואלה האוטו לא, שלי עדיין 100,000 שקל. 100,000 שקל. 100,000 שקל? מסתבר? או, אז טעיתי קיצונית. כן, אתה מכפיל את זה בשלוש נקודה, כמה דולר עכשיו? 3.7. 3.26. 3.26. 3.6. אז כן, בקיצור זה 30,000 דולר בערך, ואם אתה קונה את זה מהאתר, כמובן שזה הכל, זה כל ה-VIP, כל הדברים האלה, ואל תשכח גם מיסים. אה, ומיסים והכל. זה יכול להגיע, ואם אתה קונה את זה מספסורים, אני אישית לא ראיתי, אבל שמעתי שזה גם יכול להגיע ל-70,000. אני לא ראיתי, אבל בוטום, שמעתי ככה. בוטום ליין. יקר. יקר, יקר, בוא נגיד שכן, אבל שמע, בסופו של דבר אנשים קונים ואנשים רצים על הכרטיסים האלה והם עושים סולד אאוטים כמו פסיכים. כמובן שזה גם משתנה לפי המקום, ביקוש והזמן שאתה קונה את הכרטיס. אה, וזה ממוקם בין השלושה הכי יקרים. יש לך את הסופרבול, את הרסלמניה, והשלישי, אני האמת הופתעתי, אני לא ידעתי, אני אגיד את האמת, US Open,
כרטיס יכול להגיע בסביבות כמעט 20,000 דולר. כן, קרוב לדשא, אני לא ידעתי את זה. כן, כן. תשמע, זה בין הטורנירים הכי גדולים שיש בטניס. נכון, אבל אני לא יודעת אני באמת, אני אישית לא ידעתי שזה יעלה כזה יקר. מהמם. אבל לדעתי, אם אתה שואל אותי, המחירים לגמר המונדיאל השנה בקיץ בארצות הברית ייקחו את שלושתם במכה. כן, אני מסכים. אה, המונדיאל הולך לשבור, לדעתי המונדיאל השנה הולך לשבור כן, את כל הזה, גם את שורה הרסלמניה הולך לשבור. כן, שורה תחתונה מכל מה שנאורי אומר, שזה הכרטיסים פשוט לא רציונליים, כאילו מבחינת תמחור לקהל, אבל כן יש אנשים שקונים את זה. זה כאילו, בוא נגיד לאוהדים הקטנים כמונו, כמו אנשים, כנראה הקטנים כמונו, המעמד הביניים, האוהדי רסטינג כן, של הרשת, מה שנקרא, כנראה של לא הבית. יצליחו, בדיוק. כנראה לא יצליחו, לא יאפשרו לעצמם לממן, אבל תראה, זה גם, שמע, יש כאלה אנשים גם שקונים. זה באמת תלוי אנחנו תלוי, מה שנקרא אוהדי כורסה. בדיוק. למה? אולי יום יבוא וגם אנחנו נצליח להגיע לרסלמניה. בעזרת השם גם בעזרת לשם השם. נגיע. אז אם כן, אחרי באמת מחקר 10 מ-10 של נאורי, אנחנו ניכנס לתוכניות השבוע. ונתחיל עם Monday Night Raw. מתחילים עם CM פאנק. ו-CM פאנק עם נאום קוצב לבבות, שובר לבבות, לא יודע מה הוא התחיל לחרבש שמה. בורינג, סליחה. זה די, כן, זה, לא יודע אם זה, הוא חושב שהוא באוסקר או משהו כזה, נותן נאום, הוא מודה לאשתו, הוא מודה לכולם, הוא אומר שהוא לא, הוא הרוויח את זה, אבל אני אגיד לכם מה ההבדל בין deserved לבין earned. מעלה ספקולציות על יריבים שיהיו לו בעתיד, כי הוא רוצה להיות פייטינג צ'מפיון נגד איי-ג'יי סטיילס, דומיניק, ג'יי די מקדונה, פין בלור, שיימס וג'ון סינה. לא רואה שוב פעם קרב ביניהם. אוקיי, לא בסדר. רואה אף קרב בין אף אחד ממה שהוא אמר, אבל בסדר. אולי איי-ג'יי סטיילס, אבל גם זה בקושי, לא? בקיצור, לאחר מכן לוגן פול יוצא. ופרנק עצבני על זה, הוא אומר, למה דווקא אתה, רק לא אתה, למה אתה? התחיל להתעצבן. אז לוגן פול רוצה לאתגר אותו כביכול על האליפות שלו. פאנק מציע לו, לך תהיה מולי לדרגונו באתגר הפתוח שלו. אחרי זה גם הברונים יוצאים, שברון ברייקר רוצה את החגורה שלו כביכול לעצמו שוב פעם. אחרי זה הברונים תוקפים את פאנק, לוגן פול כזה יוצא מכלל סכנה, כביכול רוצה לעשות פייסטרן, חוזר, עוזר לפאנק, וכביכול לקראת המיין אבנט ברו, יהיה לנו קרב זוגות של פאנק נגד הברונים, פעם ה-5,000 בשבועות האחרונים. 5001. פעם כן, 5001, אבל לפחות הפעם עם טוויסט מעניין. כן, מה דעתך בכל מקרה על כל הדבר הזה? דבר ראשון, לוגן פול חוזר, ואני אישית, אני באמת אוהב את לוגן פול. כמו שאמרתי מלא פעמים, אני מכיר את לוגן פול כבר, נראה לי ליוויתי אותו כבר מתחיל, מאז שהוא, התחיל מאז שהוא ביוטיוב, בן, אפילו לפני היוטיוב, שהוא היה בפריים, בוויין, איך קוראים? בוויין. בוויין. עוד משם אני מכיר את הבן אדם, וכל פעם שהוא הגיע ל-WWE, כל פעם שהוא עושה את הכניסה שלו, אני שמח, כי הוא באמת טוב במה שהוא עושה. גם בתור מתאבק, הוא מצוין, ויש לו סטאר, והקהל אוהב אותו, והקהל שונא אותו, סליחה, הקהל שונא אותו. אמ, אבל כן, כאילו, חוץ מלוגן פול, שהוא היה כאילו מעניין, פאנק לא היה יותר מדי מעניין, ונראה מה יהיה בהמשך. כן, נראה בדיוק מה יהיה בהמשך. יש איזה עניין בהמשך, ניכנס אליו עוד מעט, אבל כן, סיכמת את זה מעולה. לוגן פול זה די טוויסט מעניין, כאילו אולי ליריב ראשון של פאנק, וזה יהיה מעניין. אנחנו נראה כבר מה יהיה עם זה הלאה, אנחנו נדבר על זה יותר במיין אבנט. נכנסים אחרי זה לקרב הראשון של הערב, קרב זוגות בין ניקי בלה וסטפני וקר נגד ה-Judgment Day. יאללה, תתחיל. אני אתחיל. אתה מתחיל. ניקי בלה בקרב, אתה מתחיל. אין מה לעשות. וואו, אני...
וואו, זה היה קרב... סטפני בקר, אני מתנצל בשבילך, היא ירדת ברמה. וואי לא, וואי. זה לא היה קרב טוב. זה לא היה קרב טוב, אני... כאילו, אני אגיד את האמת, טוב, בוא נגיד את האמת. עכשיו, זה כן, זה היה נראה כן קרב כשניקי, מבחינת כי ניקי בלה, היא הייתה נראית קצת יותר טוב מהקרבות האחרונים שהיו לה. היא נראית קצת יותר טוב, אבל זה עדיין לא שם, מן הסתם, אבל כן, זה היה נראה בסדר. אז כן, קרב היה די בסדר, למה שזה היה. לא עכשיו בין הטובים שהיו, אבל בוא, יחסית לניקי זה עוד בסדר. בדיוק. בסופו של דבר, רוקסן מצמידה את ניקי אחרי הפאפ רוקס, פעמיים שנייה וכן, ברציפות, שמע, זה... שבוע שני יש כבוד. ברציפות. שבוע שני ברציפות, בהחלט. וכן, הטרן של ניקי בלה קרב. האמת, שמע, אני אשמח לראות את הטר שלה, אולי זה מה שיעשה לה טוב. אני אולי, לא יודע מה להגיד לך. אולי. אני באמת אני באמת לא יודע מה להגיד לך לגבי הבחורה הזאת, באמת. איי, איי, אנחנו נראה כבר מה יהיה עם זה. לאחר מכן, רואים את סי.אם פאנק עם ג'יי יוסו מאחורי הקלעים, והוא אומר לו פאנק, מה, מי אני מדבר? אני מדבר לג'יי יוסו או לליטל רומן? אוסו אומר, כן, יש לי פוקוס, אני באמת מפוקס על זה, אני איתך, אני רוצה לעזור לך עם הוויז'ן, אני אהיה איתך בקרב טקטים במיין איבנט. בסדר, אוס. בסדר. אה, אין לי כוח. באמת שאין לי כוח לבן אדם הזה כבר. אין לי כוח. תגיד, אתה חושב שביום שהוא יעשה הילטרן, והוא יעשה הילטרן, מן הסתם, הוא עדיין ישאיר את ההיט? זה כבר ברור לא שלא. יתאים לדמות שלו. הוא לא ברור ישאיר שלא. אותו. זה לא יהיה. אם זה נכון, שינוי, זה שינוי מ-0 ל-100, מה שנקרא. נכון. אוקיי, קרב הבא. פנטה נגד אל גרנדה אמריקנו. וואלה, קרב בסדר, קרב מעולה. אחלה קרב. בסופו של דבר, פנטה מנצח עם הקנדיאן דיסטרויר מהפינה, מהחבל השני. אחרי זה ראיו ובראבו באים לתקוף את פנטה אחרי שהם מועפים מהזירה במהלך הקרב. פנטה בסוף מתחמק מהם, אבל אם להגיד את האמת, פנטה מרגיש קצת אבוד. כן. פנטה מרגיש לי כאילו הוא הולך לאיבוד ב... במידקארד בסצנריו רציני. הזה. עזוב במידקארד בכלל. כן, ניכנס הוא גם נראה עמוק לסמקדאון בתוך ואני אסביר. המידקארד. אבל כן, הוא נראה כאילו הוא הולך לאיבוד, ואני חושב שדי הכרחי שהוא יצטוות לאח שלו, ריי פיניקס, דחוף. מה דעתך? אה, לגבי הקרב, הקרב באמת היה טוב, אין מה לעשות. עם כל הכבוד לגרגי אמריקנו, שאני אמרתי מה אני חושב, למרות שהוא תופס תאוצה, אני עדיין חושב שהוא גימיק מטופש. הבן אדם אובר במקסיקו בצורה פסיכית. כן, נכון, פסיכית. אבל בסופו של דבר נכנס לקראת קרב, זה לודוויג קייזר, ולודוויג, אנחנו יודעים כמה שהוא מצוין, כן. והפעם המשדרנים גם לא מפחדים להגיד שזה לודוויג קייזר. הוא אמרו, זה לודוויג קייזר. לא בדיוק אמרו שזה לודוויג קייזר ספציפית, אבל כאילו אומרים שזה לא צ'אט גייבל. זה כן. לא, הם אמרו, אני זוכר שהם אמרו לא, לא. ממש לודוויג קייזר, לא? לא, לא, לא. טוב, אז לודוויג קייזר ופנטה בסופו של דבר שתי מתאבקים שהם מצוינים ומדהימים, אז הקרב עצמו מן הסתם שיהיה טוב. אבל כן, שמע, אני אגיד לך את האמת, אני להגיד לך שאני אוהב את כל הגימיק הזה של אלגנדה אמריקנו, לא ממש. וכן, אה... שאט גייבל מתהפך בקברו חד משמעי, מתהפך במיטה, הוא משתולל שערות, לא יודע מה, זה לא, אני לא יודע, אני מתחרפן. חושב לאחרונה באמת לודוויג עושה את העבודה של גרנדה ממש ממש טוב, אבל כן, זה גימיק די מטופש, אני אסכים איתך על זה, אבל לא יודע, משהו בלודוויג שהוא עושה את זה, הוא עושה את זה בכזאת אלגנט. טבעיות, בדיוק, ובאלגנטיות, והוא דובר ספרדית שוטף, זה נהדר, כאילו לפחות מהצד הזה. הגימיק עצמו מטופש, זה אני מסכים. לאחר מכן נכנסים לפרומו מצולם של הקבוקי ווריורס, שכאילו הן מדברות ביפנית, וגם על על זה שהן לוקחות
את כל המחלקת זוגות, ולהיות דומיננטיות שם. בסדר, אחלה. ומשם אולי לסגמנט של השבוע. דומיניק מיסטריו יוצא החוצה, בא ומדבר על זה שהוא ניצח את פנטה ורוסב ב-Sun Night's Main Event, והוא אומר I'm the greatest luchador of all time, אני המלך של הלוצ'דורים, ואולי אפילו המיסטריו הכי טוב אי פעם, ואף אחד לא יכול לעצור אותי. וכן, that is back. בויאקה, בויאקה. 619. ריי מיסטריו חוזר אלינו אחרי פציעה די קשה בסביבות השנה שהוא היה בחוץ. אז הוא יוצא על דומיניק והוא אומר לו, תשמע, אתה יכול להגיד על עצמך שאתה הלוצ'דור הכי טוב, קינג אוף דה לוצ'דורס, אבל אתה לא הבסט מיסטריו, אתה אף פעם לא יכול להגיע לרמה שלי, ופה ושם, ויורד עליו, והוא משווה אותו, מה, אתה יכול להשוות את עצמך לאל סנטו, כל מיני לוצ'דורים שהיו בעבר, כמו אל סנטו, בלו דמון, ואיך אפשר בלי אדי גררו. אדי גררו. ודומיניק, ודומיניק מיסטריו נותן את שורת השנה, Keep my daddy's name out of your mouth. אוי ואבוי. וואו, תשמע, הוא גאון. אימא'לה. איזה משפט. איזה בן אדם גאון, תקשיב. זה כאילו יצא לו בהכי טבעיות. וגם הוא יורד על השפם של ריי מיסטריו. מה, אתה כבר מחכה את השפם שלי? וזה, ראית שהוא בא עם שפם כאילו? כן. יואו, זה היה גאוני. ואחרי זה הם יוצאים אחד על השני. ריי תוקף את דומיניק, הוא בא לעשות עליו את ה-619, אבל ריי יוצא מכלל סכנה. מה דעתך על הסגמנט? סגמנט מצוין. באמת סגמנט הערב. אה, זה כנראה יוביל את זה לקרב של בסרווייבר, או בהמשך לפחות. לא, זה יהיה אה, בסורווייבר סיריס. בסופו של דבר אז סורווייבר סיריס היא בסן דייגו, קליפורניה, ששניהם וואו. מסן דייגו, אז בכלל אין ספק שזה יוביל לקרב ביניהם שמה, בעיר הבית שלהם. לגמרי. שמע, זה יכול לגמור את הסיפור. אם לגמור את הסיפור, ריי מיסטריו מנצח. באמת? כדי לגמור סיפור, כן, אבל אם זה... לא. להפך, אני רואה את דומיניק מנצח. כי לא, הרי... זהו, תלוי כי לאיפה הם בוא, לוקחים את זה, זה מה שאמרתי. זהו, אז אם ניקח כאילו את הקרבות שהיו להם בעבר, היו להם שניים, אחד ברסלמניה 39, ואחד באיזה רו לפני, אני רוצה להגיד כמה ראש חודשים. ראש של נטפליקס, לא? כן, רוע ראשון לא של בראש נטפליקס. של נטפליקס, אבל כאילו ממש לפני כמה חודשים. כשעוד הוא אוקיי. היה עם ליב לפני שהיא נפצעה, שכאילו ליב עזרה לו לנצח. אז כאילו ריי ניצח פעם אחת, דומיניק ניצח פעם אחת במרמה, אז הקטע הוא פה שדומיניק כנראה ינצח נקי את ריי. תראה, כל פעם אתה אומר שהוא נצח נקי, וזה אף פעם לא נקי. כן, יש מצב הפעם, כן. בסדר, בוא נראה מה יאללה. וואלה, אני הולך לדלק על העניין הזה של ליירה ולקיריה וביילי, כי זה פשוט מביך. אני כבר לא אוהב את הסטורי ליין הזה בכלל. לא, באמת, כאילו... אין פואנטה שמע, לסטורי ליין הזה, אין, פשוט אין. לא, אין פואנטה. אם בקי לא עושה, ביילי, סליחה, אם ביילי לא עושה הילטרן, אirturn, באמת כל הדבר הזה הולך לפח, והיא חייבת לעשות אותו אמת, כמה שיותר מהר, כי זה באמת משעמם. אמת. לאחר מכן מראים את השולחן שדרנים, שפתאום בקי לינץ' יוצאת החוצה, out of nowhere, יורדת על זה שהוויז'ן גרמו להאט הסבנד שלה להיות בבית, והיא לא סולחת להם, או, ושניקולדיס שלח, ניקולדיס, אדם פירס שלח אותה הביתה כדי להיות רגועה, מדברת על העניין עם מקסין ועל השופטת, יחסית למה שזה היה, פרומו די טוב. פרומו טוב, אין ספק שבקי יודעת לחתוך פרומואים, אבל זה די מבלבל ודי יוביל כנראה אולי לפייסטרן של בקי בעתיד. כנראה, כנראה, פרומו טוב. היא עשתה קצת בכיינית כמו אוהדי מכבי תל אביב, אבל לא נורא. אה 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 אה. לא, היא עשתה אוהדת מכבי קצת, היא עשתה פנאטית. לא, בסדר, אבל לא כמו עדי בית"ר.
אנחנו לא בכיינים. בטח. אנחנו לא בכיינים. אנחנו ניכנס לזה אוקיי, אחרי זה. אחרי זה, שיתחבא המצלמה. סתם, קאט. סתם. לא, כן, היה פרומו טוב, ובהמשך אנחנו רואים שהיא נכנסת בכניסה של הקבוקי ווריורס, נכון? נכון, ועושה סטיירדאון עם מדפקת של אסקה. רוגר, עושה, כן, מסתכלת לאסקה בעיניים. אם זה יוביל מעניין. למשהו, אני לא יודע, אבל כן. זה די מעניין, אבל כן. לא, בוא נראה אם זה יוביל למשהו. ואם כבר הזכרת את הקבוקיז, אז בוא ניכנס כבר לקרב בין הקבוקי ווריורס לליירה ולקיריה וביילי. קרב מעולה. קרב מעולה. לא רואה סיבה שלא. הקבוקי מנצחות אחרי שליירה נתפסת על ידי אסקה מהחבל העליון לאסקלוק ומכניעה אותה. אחרי זה הקבוקי תוקפות את ליירה וביילי, ששרלוט ואלכסה יוצאות בזווית צילום מאוד מאוד מוזרה דרך אגב, והן מעיפות את הקבוקי ווריורס החוצה. מה דעתך? היה קרב טוב, אבל מה שהצחיק אותי זה הסוף, כאילו. שרלוט ואלכסה באות לפרק הזה, נסעו עד איפה הפרק היה? בניו מקסיקו. בניו מקסיקו, הם נסעו עד לניו מקסיקו בשביל 3 שניות. יפה מאוד. בסדר, נחמד. כן. לאחר מכן היה, רואים את הקלאבהאוס של ה-Judgment Day. דומיניק נכנס עצבני, אומר ל-Judgment Day, למה לא עזרתם לי חזר וזה? אז פין עצבני עליו, הוא אומר, מה? למה שאנחנו נעזור לך? אתה לא עזרת לנו, אז למה שנעזור לך? אז רוקסן אחרי זה באה ומנסה לתמוך בו, להגיד לו בוא תהיה ביגר מן, בוא תעזור להם בקרב שלהם על האליפות זוגות, שיראו אותך בתור משהו לגיטימי. עונה שלישית, פרק 3, עונה 3. קח קח אותי אותי דומיניק. דומיניק. אנחנו ממשיכים עם זה. וכבר ניכנס לקרב אליפות העולם לזוגות בין איי-ג'יי סטיילס ודרגון לי, לפין בלור וג'יי די מקדונה. קרב מעולה. קרב מעולה, לדעתי גם קרב הערב. בסופו של דבר, כמובן, אחרי התערבות גם של שיימס, out of nowhere, כאילו גם עם דומיניק, שבא לה עם השלילי של שיימס שהם לקחו בשבוע שעבר, שיימס מעיף את דומיניק, בסופו של דבר, איי-ג'יי עושה את הסטיילס קלאש על מקדונה, ושומר את החגורות, על החגורות. קרב כן, מעולה. לא אחלה קרב, לא ציפיתי שהג'אג'מנט יחזירו לעצמם את הקרב, את החגורות. כן, כן, באמת קרבות מצוינים. השאלה היא מי הבא בתור. אולי דיוויז'ן? לא יודע, מעניין. יכול להיות. ומה לגבי שיימס? אתה רואה אותו בקרב אליפות מול דומיניק? היה כבר, לא? הוא היה לא, כבר בקרב אליפות מול לא, דומיניק. לא. לא? טוב. לא מול דומיניק למה לא? לפחות. כן, אני חושב שהוא יריב ראוי. אני לא חושב שהוא ינצח, אבל אני חושב שהוא כן יריב ראוי. דווקא אני די רואה אותו אולי מנצח כדי להשלים כביכול מה, לגרנדסלאם. גרנדסלאם? כן, יכול זה להיות. האליפות היחידה שנשארה לו. גם לג'ון סינה, גם לג'ון סינה אני לא בטוח שייקח אותה גם. בוא נראה. לאחר מכן, סגמנט שדי מבטיח לי את האילטרן של ניקי בלה, שכביכול היא באה מתנצלת לסטפני, והיא אומרת, שמעי, אני מתנצלת, אני עדיין לא בקצב שלכם, אני לא ככה. תראה, לפחות היא וואי, מודה, שזה ברור יפה. שלפחות היא מודה במה שהיא אומרת. לפחות היא מודה שהיא על הפנים והיא גרועה. כן, אני מסכים. ולא הזכרתי את זה, אבל בשבוע הבא, משום מה, רקל רודריגז מקבלת קרב האליפות נגד סטפני וקר, על האליפות העולם. אני לא הבנתי מאיפה זה הגיע. כן, זה הגיע ממש משום מקום, אני לא הבנתי מה הלו"ז. אולי, טוב. כאילו, רוקסנה היחידה שהצמידה, וגם זה את ניקי בלה, אז כאילו מגיע לרקל, כן? שלא תבינו לא נכון, אבל כן, מוזר. כאילו, מבחינה סיפורית, רוקסן אמורה, כאילו, רוקסן אם יותר כבר הגיוני אז שרוקסן. רוקסן, כן, לגמרי. כן, בדיוק.
הגיונית סיפורית. נכון. לאחר מכן רואים את פול היימן מגיע לחדר ההלבשה של ג'יי, סוג של מנסה להטיף לו, שתשמע, אתה צריך לדאוג לעצמך, אתה צריך שיהיה לך את הוויז'ן של עצמך, סוג של מנסה לשתול בו מסרים. אוקיי. מקווה שזה באמת זה מה שיקרה לו. כן. שכאילו בסוף יתהפך. ולאחר מכן רואים את אדם פירס מודיע על השתי קרבות הראשונים שיהיו ב-The Last Time is Now Tournament, והקרבות הם רוסב נגד דמיאן פריסט ושינסקי נקמורה נגד שיימס. מה דעתך? אחלה קרבות. כן? אחלה מי אתה, קרבות. מי אתה חושב יעלו מהקרבות האלה בשבוע הבא? רוסב נגד דמיאן פריסט. דמיאן, טוב, דמיאן, הוא. מי? דמיאן? אני לא יודע, יכול להיות שדמיאן יפסיד. עם הפרעה של אליסטר מה שמו? בלק. כן. של אליסטר בלק. אני חושב שרוסב לוקח. ושיימוס, אני חושב ינצח את שינסקה. אני איתך. וניכנס למיין איבנט, סי.אם פאנק וג'יי יוסו נגד הברונים. בסדר, קרב טוב. בסופו של דבר נגמר בדאבל קאונט אאוט. ולאחר מכן הברונים תוקפים את פאנק, תוקפים את ג'יי, מכניסים כיסאות. בסופו של דבר גם לוגן פול כביכול יוצא החוצה. רואים אותו כאילו מעורר על עצמו, לתקוף, לא לתקוף, לעזור לפאנק, לא לעזור לפאנק, והוא עם האגרופן, והוא נותן את האגרופן לתוך סי.אם פאנק, ואחרי זה רואים את פול היימן מחזיק כזה את הברונים אחורה, כמו מאבטח. תשמע, פול היימן יכול להחזיק כמה בחורים כאלה? לא נראה לי. הוא ראש אה, ארגון מאפיה. משהו. ורואים את לוגן פול מעניק לפול היימן את הברס נקלס, וככה מסתיימת לה התוכנית. תשמע, אם להיות כנה, זה אחלה. זה אחלה. אני אהבתי את זה. זה די נותן לנו פה את הבנייה לוור גיימס, כאילו חד וחלק. גם בנייה כאילו, וגם עוד ריבוט חדש. הסיפור הזה, כן, שחייב להיות. כן, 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 אני ולוגן פול מסכים. זה, ולוגן פול זה, לדעתי הבן אדם בשביל זה. כן, כאילו לוגן פול חובר עכשיו כביכול לוויז'ן, לא נכנס לתוך הוויז'ן, כי אני לא רואה אותו נכנס לוויז'ן, נכון, אני גם מסכים. אבל כן, זה די איזשהו ברית שתקדם לנו את הקרב וור גיימס שיהיה לנו ב-Survivor Series. מה דעתך על כל זה? שוט. כמו שאמרתי, זה עוד משהו, עוד פרק לסיפור הזה, וזה נשמע מעניין וזה נראה טוב, שזה מה שגם היה, זה גם מה שהוא היה צריך. כמו שאמרת, אני מסכים איתך שלוגן פול, אני לא חושב עד כמה הוא יחבור לוויז'ן, יכול להיות שזה רק לוורז'ן הקצר הזה, בסדר, לסגמנט רק הקצר ל-Survivor הזה. Series. בדיוק, אני לא רואה, לוגן פול הוא לא נראה לי אדם של קבוצות, מה שנקרא, ולא הייתי רואה אותו שם לטווח ארוך. למרות שאני, אם אתה שואל אותי, אם אני רואה פול היימן גיא, לוגן פול יכול להיות אחלה של פול היימן גיא. אבל די לא צריך, הוא די טוב על המיקרופון, הוא לא צריך אותו. כן, אני מסכים איתך. אז זה היה אם היית רו. שואל אותי, הייתי שמח לראות גם את כרמלו. אבל זה כבר, אתה אומר זה פנטזי שלך. בדיוק. למה לא? עדיף גם את אוסטין תיאורי, ככה אם כבר נזרוק פנטזי, אז אוסטין תיאורי בכלל כן, מתאים לגמרי. לוויז'ן. בכלל. נכון, אז נכון. זה היה רו. מה הציון שלך? ראש סבבה לגמרי, ניתן לו 6, בכיף, 6.5 אפילו. יאללה, שש באמת, וחצי. באמת, באמת, לדעתי באמת היה ראש כן, סבבה, יחסית אחלה רו. לאירועים האחרים. אחלה רו, תוכנית טובה, אחלה קרבות. די צריכים להשתפר קצת עם חלק מהסיפורים, אבל בוא נראה מה יהיה הלאה עם זה. ניכנס ל-NXT, ומתחילים את התוכנית עם קרב משולש בין לולה וייס, טייטם פקסלי ואיזי דיים נגד פייטל אינפלואנס.
קרב נחמד, קרב נחמד סך הכל. אמ, כן. אה, בסופו של דבר אחרי האולטרקייז'ן, כאילו מיסקומיוניקציה בין איזי דיים לטיינם פקסלי ולולה וייס, איכשהו פיידל אינפלואנס מנצלות את זה וג'יי סי ג'יי נותנת את הספינינג אלבו לאיזי דיים ומצמידה אותה. עכשיו זה כאילו די מוביל לזה שבסוף איכשהו איזי דיים תתהפך על טיידם ותלך על אליפות NXT. שיקרה, אני שמח. כן, זה די זה. אה, לאחר מכן רואים את אל גרנדה אמריקנו עם הלוס אמריקנוס נכנסים לחדר ההלבשה. זה הצחיק אותי האמת, ממש. זה סגמנט בכללי, אל גרנדה אמריקנו כיכב כל השבוע הזה, גם ברשתות החברתיות, כן. וזה ללא ספק אחד הסגמנטים הטובים כן, ביותר שראינו אותו. אז הוא אומר למה לא מקבל חדר הלבשה משלי, מה זה, והכל בספרדית שזה מעולה. אז איזה תותח. הוא מרים כאילו את התיק של ג'וש בריגס, אז ג'וש בריגס מתעצבן עליו והוא רוצה קרב מולו בהמשך הערב והוא יקבל את זה. רואים סרטון של ליינג לי מ-TNA שהיא כביכול מתעצבנת על קלני ג'ורדן, על מה שהיא עשתה לג'ורדן גרייס בשבוע שעבר והיא רוצה את החגורה שלה. סבבה. קנדל גריי רואים אותה לאחר מכן ביחד עם טיירה מייל סטיל ורנסי קלר שהיא בעצם מבסוטה על הניצחון שלה בשבוע שעבר נגד לאש לג'נד. קלני ג'ורדן נכנסת לשם והיא רוצה כאילו לדבר על מה שהיה בשבוע עבר והן רוצות שישמעו את זה. ועוברים לפרומו של קלני ג'ורדן. אז היא אומרת, למה נותנים לדומיניק מיסטיריו, למה מראים לדומיניק מיסטיריו וקודי רוד שהם מרמים, ולי עושים בוז, למה מראים ללולה וייס שהיא הולכת כל הזמן ל-TNA, ולי לא, כולם מקנות בי, אני אלופה יותר טובה מכולם, ואני לא רוצה להגן את האליפות ב-TNA, וככה, ובגולד ראש, וכל מיני כאלה, דברים כאלה ואחרים. תשמע, לא שמע, קנה אותי. לא קנה אותי בכלל. אמ, כן, אני מסכים איתך. כפרומו היה יכול להיות פרומו מאוד טוב. הבעיה היא, וזאת הבעיה העיקרית שלה כבר מההתחלה שאנחנו מכירים אותה, חוסר כריזמה שיש לה. כן, אין לה כריזמה. כי כן. בסך הכל כפרומו, היה פרומו בסדר. מה שהיא אמרה הוא בסדר גמור. לא היה שם איזה כי... משהו רע. כי... כי כאילו פרומו נשמעת כאילו... מתמסכן, לא, מתמסכנת, מתבכיינת. כן, אבל זה כאילו היא יעני הדוברת אמת, כי בוא, היא... לא, היא אומרת דברים נכונים, זה לא שהיא לא אומרת דברים נכונים. אה, אה, תראה, גם בסופו של דבר, עוד פעם, זה לא קהל אמיתי, זה קהל כן, שמשלמים לו, זה לא קהל שהוא באמת... כן. אז כאילו בסדר, אבל... למרות שהקהל היה די טוב במהלך כל הערב, ב-NXT לפחות. לא, לא, הוא היה קהל טוב, אבל זה קהל לא באמת אמיתי, אומרים לו מה כן, לצפות. ברור, ברור. אז כאילו בסדר, אבל... לא, אבל כפרומו, מה שהיא אמרה, הוא היה בסדר. לדעתי לפחות מה שהיא אמרה היה בסדר. עוד פעם, החוסר כריזמה, שזה משהו שהיא חייבת כן, לעבוד עליו. זהו, זה מה שלא קנה אותי. איך שהיא הנגישה את הפרומו הזה, זה כאילו היא קורית מתסריט. בדיוק. לאחר מכן רואים את OTM עם צ'ייס יו, שכנראה קרב ביניהם לא מעניין אותי, אם נגיד את כל הכנות. ונכנסים לקרב הבא, ג'וש בריגס נגד אל גרנדה אמריקנו. תשמע, הקהל עובר עליו בצורה פסיכית. כן, עוד פעם, תחזור מה שאמרנו, זה קהל כן, קהל שדרגים. די קנוי, קנו את הקהל. כן, כן, זה לא... אבל הוא עובר בטירוף, וגרנדוף כן, כפייס כאן בקרב כאילו, שזה מוזר, כי הוא היל, בעיקרון. נכון. אבל אחלה קרב, קרב בסדר. רואים את ג'וש בריז כאילו יותר מתאמץ כזה, מנסה לאתגר את גרנדה אמריקנו, כי זה שני סגנונות שונים. ג'ספר טרוי רואים אותו בקהל, כי שבוע לאחר מכן הוא יאתגר אותו על אליפות הספיד. וטייבן הייטס לקראת סוף הקרב נכנס, מתערב בקרב,
הלוס אמריקנוס מנצלים את זה ועושים לו דאבל בקסטאבר, ואל גרנדה אמריקנו מנצח בחניקה. יפה, מעניין, מעניין. יפה מאוד. גרנד אמריקנו מקבל כמה סטורי ליינים זה מכל פרק, מכל, כן, מכל פרק במקביל. שהוא נמצא בו, בדיוק. מכל אירוע שהוא נמצא בו. יפה, כן, עשה אחלה קרב. מהמם, נחמד, סך הכל. כן, לא, מעניין מי ייקח אבל בשבוע הבא. כנראה שזה יהיה ג'ספר טרוי. נראה. לאחר מכן רואים את אייבה ומדברת כזה עם קלאני על זה שהיא כנראה תגן את האליפות הנוקאוט של TNA בגולד ראש, וטיירה מסטיל רוצה קרב ביניהם, בינה לבין קלאני בהמשך הערב. אוקיי. אחי, מיילס בורן רואה כזה את ריקי סיינס לקראת זה שיהיה רעיון ביניהם בהמשך הערב, והוא אומר, לא משנה מי ייקח ביניכם בשבוע הבא בלאסט מן סטנדינג מאץ', אני הבא בתור. אחלה מיילס בורן. מראים גם את הקטע שעוד מעט ניכנס לזה גם בחלק האחרון של NXT, שזה צ'לסי גרין ואית'ן פייג' זוכים באליפות המעורבבת של טריפל איי לזוגות. ותשמע, מצוין. יש לנו הרבה מה לדבר על צ'לסי גרין ואית'ן פייג', במיוחד ב-NXT וגם בסמקדאון. צ'לסי גרין פשוט כוכבת. כוכבת. וואו. ה-MVP שלי של השבוע, כאילו. וואו. איתן פייג' וכן, גם, נייתן פייג'. אית'ן פייג' נהדר. אנחנו כבר ניכנס לזה. עוברים לראיון עם ריקי סיינס וטריק וויליאמס לקראת הקרב שלהם בשבוע הבא. לא חידש לי כלום. אני יותר טוב ממך, אתה יותר טוב ממני, מתחרים על מי יותר טוב. מה שנקרא למי יש הכי גדול. נקרא לזה כן, בהכי פשוט שיש. כן. ואחרי זה הם עושים ברול ביניהם, כי הם היו אחד ליד השני משום מה, ולא ספריט סקרין באמת. נחמד, סך הכל. נכון. עוברים לקרב הבא, שזה הטורניר לקראת הכתרת האלוף הספיד החדשה לנשים, בין זריה לרנסי קלר. קרב קצר, כמו שזה אמור להיות, זריה מנצחת, סוף אחלה, סוף. אחלה, אחלה. אנחנו כבר ניכנס לזה יותר כשניכנס להמשך הפרק. עוברים גם לקלאני ג'ורדן אחרי זה נגד טיירה מיי סטילס, גם קרב קצר, קרב בסדר, לא יותר מדי. קלאני ג'ורדן מנצחת, אחרי הפינישר שלה, אתה יודע איך הוא נקרא? One of a איך? kind. כן. אחרי הקרב רואים את סנטינו מראה על המסך והוא אומר, כן, אתה גנית אליפות הנוקאוט של TNA בגולד ראש, בקרב משולש, נגד ג'ורדן גרייס ונגד לי יינגלי. מעולה. יאללה, למה לא? אחרי זה רואים מאחורי הקלעים את סול רוקה נכנסת כזה למשרד של איבה, והיא רוצה את הקרב חוזר על אליפות הצפון אמריקאית של בלייק מונרו. פדל אינפלס נכנסות לה גם כן, כאילו סול ביחד עם זריה. אחרי זה פדל אינפלס נכנסות לחדר של איבה, והן רוצות, ג'ייסי ג'יין רוצה כאילו את האליפות של טייטם פקסלי בגולד ראש. היא אומרת שכן, אני צריכה לחשוב על זה, צאו לי מהמשרד, יש לי לחשוב על מי ייכנס לקרב של ג'ון סינה, כאילו, לטורניר. מעניין. מי נכנס אחר לדעתך מי... ב-NXT? אובה פמי. או שם פמי? הראשון, אובה פמי, חד משמעית. כן. טריק כן. וויליאמס. לא, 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 לא. לדעתי זה הוא. אחרי זה נכנסים, לדעתי, קרב הערב ב-NXT, ג'וואן אבנס נגד שקון שוגרס. אתה ידעת שהם נפגשו כבר בעבר? איפה? בארגון רסלינג, ארגון אינדיס שנקרא DPW, יש את הקרבות שלהם ביוטיוב, לך תראה אחרי זה, שהם פשוט מצוינים ביחד, וגם פה. קרב מעולה, קרב פנטסטי, שוגרס באמת מעולה, מעולה בזירה. על ההתחלה פשוט ג'וואן אבנס תוקף את כל דארק סטייט, מצליח להתחמק מכולם, בסוף מנצח את הקרב, ובורח מהם.
כנראה שזה הוביל לזה שהוא וליאון סלייטר יהיו באליפות הזוגות, כאילו, נגד דארק סטייט. תן לי את זה. והם לוקחים את זה. ברור, חד וג'ובאן אמת משמעית. וזה, לוקחים. חד משמעית. לאחר מכן, בלייק מונרו ניגשת למשחק של אייבה, והיא אמרה, אני רוצה להגן את האליפות במקום שיהיה גלאמרס, בניו יורק. אז כן, אייבה אומרת לה ראינו שאם איזה סול... גלאמרס הוא היום. דברי איתי עוד חצי, דברי איתי עוד שנה. וואי, זה בכלל, זוועה. אז סול רוקה, היא אומרת שאם אם היא תתאפשר והיא תהיה כשירה, אז כביכול היא תקבל את הרימט שלה חזרה. היא מקבלת טלפון והצלצול שלה זה השיר כניסה שלה. זה גאוני. כן. והיא אומרת שהחצי השני, הטוב שלי, יהיה בראיון בשבוע הבא. מעניין מה זה. כנראה הצד האפל שלה. טוב. אחרי זה רואים את איתן פקסלי ביחד עם הקולינג, שהיא אומרת ש... עשיתי טעות וזה, לא הייתי צריכה לגרום לך להפסיד ככה את הקרב. אז איזי דיים אומרת לה, תשמעי, את חייבת יותר להתפקס ולא לתת לכל אחד קרב אליפות ככה סתם על דעת עצמך. אז טיינה מסכימה לזה, היא מזמינה את מה שהיא אומרת, אבל היא אומרת, יש לי עוד משהו אחד קטן לעשות. לדעתי אני יודע מה זה, וזה כנראה יהיה ליירה ולקיריה. טוב, כנראה. כן. והולכים לסגמנט המסכם. חגיגות, מי סלברציון, איך שהם לא קראו לזה בספרדית, של אית'ן פייג' צרפתית, לא? וצ'לסי, לא, קנדי. כן, אבל צרפתי, לא ספרדי. לא, למה צרפתי? כי ספרדי. קנדה מדברים צרפתית. לא, הם קראו לזה בספרדית. אה, למי סלברסיון, משהו, כי הם זכו הרי, כמו שאמרנו, באליפות המיקס של טריפל איי. נכון. אז אומרים, אף אחד לא יכול עלינו, יש כאילו דגלים של קנדה, הכל בצבעים של קנדה, עוגה של קנדה. אז הם שמחים, אומרים אף אחד לא יכול עליהם, ואין איזשהו ג'ו מסוים, ואיתן פייג' אומר לו, לא, לא, אל תגיד את השם שלו, אל תגיד את השם שלו. אז הם מכוונים על העוגה, שניהם כמו עם מחבטים כאלה של הפינייטות, אז צ'לסי אומרת, תגידי את השם שלו. אייבה אומרת, ג'ו הנדרי, say his name and he appears, ג'ו הנדרי מופיע בכלל בכניסה, לא מהעוגה. אז הוא אומר, כן, אני רוצה ממש לברך אתכם וזה, אבל אני רוצה איכשהו קרב אליפות. כאילו, אית'ן פייג' ידע שהוא יבקש קרב אליפות, וזה מה שהוא רוצה, והוא רוצה לאליפות מיקס. לא לאליפות נורת' אמריקן של אית'ן פייג', צ'לסי אומרת לו, אנחנו שתיים ואתה אחד, חסר לך פרטנר. אז הוא אומר, יש לי בדיוק מישהי בשביל זה. say your name and she appears. ורואים את תיה אל יוצאות מתוך העוגה, לבושה כמו בבגדים של של ג'ו הנדרי. שג'ו והיא הנדרי. נותנת עוגה בפרצוף גם של אית'ן פייג' וגם של צ'לסי גרין. כן, זה גרין. וזהו. וזה כנראה יהיה הקרב בגולד ראש. מה דעתך? איזה סגמנט מצוין. סגמנט מעולה. כן, ללא ספק. לא, אבל הם שומרים שם. לא, ברור שהם שומרים, אבל זה יהיה מצחיק. זה יהיה קרב מאוד מאוד לא, לא, מצחיק. זה יהיה קרב טוב, זה יהיה קרב מצוין. כן, זה יהיה מאוד מאוד טוב. סך הכל, אחלה פרק ל-NXT. מה הציון שלך? גם, בסביבות החמש וחצי, שש. וואלה, אני אתן להם אירוע 7. טוב. כן? כן? וואלה, הסגמנט האחרון, הקרב של שוגרס וג'וואן אבנס. יש עניין ב-NXT. יש. כן, שווה לראות. אני שיבחתי כבר את NXT. כן. ואתה תמשיך לשבח. כן, למה לא? מה, הם עושים דברים טובים. כן? יאללה, ניכנס לסמקדאון. הסמקדאון מתחילה כרגיל עם הריקאפ של קודי רוד זוכה בעצם על דרו מקנטייר בסאנדיי נייטס מיין איבנט. מדבר על זה שהוא רוצה ללכת הלאה מדרו מקנטייר. הוא הסב סבתאשר הכי גדול בכל הפרו רסלינג, שכאילו הבן אדם שהכי הורס לעצמו, ואני רוצה לדעת מי היריב הבא שלי, אז אני אלך לצעוד בקהל. אוקיי, נגיד שהבנתי למה.
בחושך, אליסטר בלק יוצא החוצה עם זלינה, לא זלינה וגה. זהו, הורידו לה את הווגה מהשם. נכון? אז היא זלינה עכשיו. אז הוא אומר שיש לו משקל מאוד מאוד כבד, וזה כאילו אליפות העולם. הוא רוצה כאילו קרב על אליפות העולם. הוא בא כזה, קודי בא לתקוף, מוריד את העניבה, הכל. זלינה עומדת מולו, ואומרת לו, הסיוט שלך מתחיל מעכשיו. נותנת לו סטירה. וסותרת לו סטירה. ניק הולדס יוצא החוצה ומכריז שזה יהיה המיין איבנט. אליסטר בלק נגד קודי. מה דעתך? סבבה, אחלה קרב. אה, קרב? גם לא ציפיתי. אחלה, סליחה. אחלה סגמנט, אחלה זה. באמת היה סגמנט טוב. ואני מאוד, ואני שמח שאליסטר בלק הולך ישר ומגיע קופץ כבר לדברים הגבוהים. כן, זה מה זה שהוא די מעולה. צריך, כן, כן. והשינוי שהוא קיבל, לשם הוא נועד. טוב מאוד, מהלך מעולה. להראות שכאילו באמת אליסטר הוא יהיה מיין איבנטר בעתיד. אני שמח בשביל זה. אחלה. נכון. לאחר מכן נכנסים לקרב האופן צ'אלנג' של איליה דרגונוב, שאיך שדרגונוב נכנס, יש סטרדאון מעניין בינו לבין תמה טונגה. מעולה. אני אוהב את זה, מעולה. ולדעתי הוא יהיה זה שייקח בסוף מדרגונוב. הנה, אני כבר בכללי, אומר עכשיו. הזוויות צילום שאנחנו רואים בסמקדאון הן מצוינות, ואני לא מבין למה לא כן, עושים את זה ביותר ברור. כן, הדברים פתאום הלא צפויים, הזוויות צילום, איך שזה נבנה, כן, אני סמקדאון מסכים. עושים את זה מצוין, רואו לא עושים את זה הרבה וזה חבל. אני מסכים איתך, מסכים איתך לגמרי. אז אחרי שאיליה עושה את הסטרדאון עם תמה טונגה, הוא נכנס ומחכה לאתגר שלו, וזה תמאסו צ'מפה. תמאסו צ'מפה יוצא החוצה ביחד עם אוקיי. ג'וני גרגנו וקנדיס לריי. הוא מדבר על זה שבשבוע שעבר הוא קרא לו ג'קאס ולא נתן לו את ההזדמנות. אז איליה אומר, יאללה, בוא אני אתן לך את הקרב, אבל לא נגדך, נגד גרגנו. ואני חשבתי מעניין. שתמאסו התעצבן, אבל פשוט קיבל את זה באהבה, יצא החוצה, ונכנסים לגרגנו נגד איליה דרגונו. וכן, יאללה, תתחיל את דעתך על הקרב. הקרב, לדעתי, היה קרב מצוין. ג'וני קרב מעולה. גרגנו באמת קרב מצוין, הוא קיבל גם, זה היה קרב יחסית ארוך, 10 דקות קרב, אפילו כן, יותר, 10 דקות. בערך עשר 11 דקות של דקות, קרב, משהו כזה. אה, המון ספוטים מצוינים, כמובן שבסופו של דבר אילי דרגונוב שומר, אה, אבל כקרב זה היה קרב באמת מצוין. כן, אז כמו שאמרת, דרגונוב שומר. כן, אחלה, אחלה של קרב. מעולה. אני אדבר על משהו שהוא כנראה יהיה בהמשך, על העניין הזה של כל האופן צ'אלנג' והעניין הזה בכללי. כי יש פה סיפור, מתחיל להתפתח פה סיפור, כי בוא ניכנס לזה מעכשיו. אחרי יאללה. זה, בהמשך התוכנית, רואים כזה את תמאסו מתעצבן על זה שהוא לא קיבל את הקרב, פרקסיום באים להתגרות בו. כאילו, כל העניין הזה, יש פה סיפור שמתפתח. כאילו, גם עם גרגנו וצ'מפה, גם עם טמטונגה, גם עם פרקסיום, יש פה משהו שנבנה. וזה נהדר. זה נהדר שסוף סוף מכניסים סיפור, תוך כדי שיש open challenge. זה מעולה. נכון, זה מצוין. זה אחלה של חשיבה של כותב, וגם בו כן? זה גם די יותר, זה גם עוזר לו. כן? ולדעתי בסוף מי שיקח את החגורה מאיליה זה יהיה טמטונגה. חד משמעית. מגיע לטמטונגה. כן, ללא ספק, יכול להיות מצוין. מעניין. כן. לאחר מכן, חייב לדבר על זה נוראי. נו, אין ברירה. כן.
אז מחבל הוא שלנו, סמי זיין נכנס למשרד של ניק הולדיס, רוצה להיות כאילו בקרב של ריי פיניקס מוטל הטונגה בהמשך הערב. הוא אומר לו, תשמע, אתה לא כשיר, זה... אבל הוא אומר, הוא מסכים לזה, בסדר. ארשוט נכנס לאחר מכן, כולו בבגדים של סינה, הוא שואל את ניק, מה, ככה אתה עושה ל-older brother שלי, לג'ון סינה, עושה לו קרב, אני רוצה גם להיות בזה. בוא אני אתן לך את הכדורים שלי. נותן לך את הכדורים, הוא אומר, תשמע, אולדי, truth, אתה בפנים, אתה כבר בתוך זה, אתה בתוך הרולטה הזאת. אז הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה שהכדורים שלי ייגעו בשלך, לוקח את הכדורים. כאילו, מי שמבין את הרפרנסים באנגלית זה יותר מצחיק, אז כן, אחלה R-Truth. אל תשתנה לעולם. אחלה, אל תפרוש אה, בחיים. כן, לגמרי. לאחר מכן, פרומו של ג'ייד קרגיל. יוצאת החוצה כאלופה חדשה אחרי שניצחה את טיפני בסאנדייטס מיין איבנט. היא אומרת שהיא כנראה אף אחד לא יכול לעמוד מולה, והיא is that bitch. וזהו. מה דעתך על הפרומו? מה דעתי על הפרומו או בכלל על כל הסגמנט, על כל הדבר הזה? לא, בינתיים רק על הפרומו. גרוע. באמת? הוא לא טוב. שמע, ג- אין לה כריזמה, היא מנסה בכוח, היא מנסה להיות רעה וזה לא הולך לה. משהו שם לא עובד לי. אני מתנצל, משהו שם לא עובד לי. אני אחלוק עליך, להגיד שזה היה באמת, זה מה שהיה צריך להיות, להראות להראות שהיא הכי דומיננטית, היא האלופה לא, עכשיו. אני הבנתי את אני, זה. לא, ברור, אבל כאילו מבחינת איך שהיא נראית, היא נראית מעולה. כאילו מבחינת האופי שבו היא נמצאת, ככה היא גם הייתה ב-AW, אני חושב שזה היה מעולה. כן, אופי והכול, היא נראית טוב, זה נראה טוב, אבל היא עצמה, משהו שם לא מסתדר לי. היא לא שלך? משדרת לי בדס. היא לא משדרת לי בדס. אני חושב שזה היה מבוצע טוב, ככה זה היה צריך להיראות, ככה זה היה צריך להיות, וטוב שהיא עשתה ככה לדעתי. אז לאחר מכן, איך שהיא יוצאת מהזירה, שרלוט ואלכסה בליס יוצאות החוצה לקראת הקרב של שרלוט נגד נאיה, ויש ביניהם סטיירדאון, והוא נמשך כאילו הרבה זמן. כן, אני אשמח לראות קרב ביניהם. כן, אני, ללא אני, ספק. אני אשמח לראות קרב ביניהם. לאחר מכן עוברים למאחורי הקלעים, צ'לסי גרין כזה מדברת על זה שהיא תיקח את האליפות הארצות הברית לנשים, מיצ'ין וביפה באות אליה ואומרות, את לא כבר האלופה הכי ארוכה, זה פה שם, אז צ'לסי אומרת שהיא הולכת להיות האלופה הכי טובה, תוך כדי שהיא מדברת ג'ייד קרגל נמצאת מאחורה, והיא התחילה לפחד, והיא שואלת אותה, מה אמרת עכשיו? מה אמרת עכשיו? לא, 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 אני עסוקה, ובורחת ביחד עם אלבה פייר. אחרי זה שלושתן באות להיכנס לחדר ההלבשה, והיא אומרת להם, זוזו הצידה, אז ביפאפ שואלת את מיצ'ין, מה הלו"ז שלה, הכל טוב איתה? אז ג'ייד עדיין שומעת את זה, והיא אומרת, אם יש לך בעיה עם זה, בואי תראי את זה מולי, ובואי נילחם בשבוע הבא. אז ביפאפ מסכימה. עוד קרב סקווש לג'ייד. זה מה שכנראה יקרה בתקופה האחרונה, בתקופה כן, הקרובה אצלה. כדי להראות אותה יותר דומיננטית, אז כאילו ג'יי תעשה מלא סקוושים כנראה. כן, אני מסכים. כן. וניכנס לקרב הבא, שרלוט נגד נאיה ג'קס. דבר ראשון, נדבר על הפיל שבחדר. הרבה wardrobe manufacturing של שרלוט. מסכנה, באמת. איזה באסה זה. לא נורא, נטפליקס השחירו את המסך בשבילה. כן, דאגו לזה, אבל באמת מסכנה שרלוט. כאילו, זה כבר רץ בכל האינטרנט, כל ה... אבל זה נטו להאשים את המלבישה. כאילו, כן, אין הזוי. מה לעשות, דברים כאלה קורים בה, זה לא, היא לא הראשונה, כן, קרה את היא זה לא... גם לניומיה, זה קורה, אין מה לעשות. כן, כן. בסופו של דבר, לקראת הסוף,
כאילו, אלכסה נמצאת לצידה של שרלוט לקראת הסוף. משום מקום, לאש לג'נד מ-NXT עושה את הבכורה שלה בסמקדאון, חונקת את אלכסה בצורה מפחידה. וכאילו, הרי לאש לג'נד ענקית, כאילו היא גבוהה, היא פיזיק, וכאילו היא תופסת את אלכסה כן. הפצפונת, מטלטלת אותה כמו איזה לא יודע מה. לא, כן, חונק אותה. ושרלוט מוסחת מזה, נאיה מנצלת את זה לטובתה, עושה לה את האנאילייטר ומנצחת. עכשיו, לאחר הקרב, לאש ונאיה מתראיינות לקת'י קלי, והיא אומרת שנאיה מצאה בה חברה, למרות שהיה ביניהם יריבות ב-NXT, לאש מאוד מוכשרת, ועכשיו הם יהיו כצמד. תשמע, אני לא הספקתי לדבר על זה ברו, אבל תשמע, מחלקת הזוגות לנשים משתפרת. היא ויש בה מתרחבת. עניין. כן, כן, יש בה מתרחבת, עניין. נהיים יותר זוגות, זה דבר שהוא חשוב. דבר שהוא כי עד טוב. עכשיו, כן, זה משהו טוב, כי עד עכשיו באמת לא היו באמת יותר מדי מתחרות, נקרא לזה כן, ככה. די של, צוותים מאולתרים ברובם, אבל זה בסדר. לדעתי זה כן, בסדר. בסדר גמור, גם שרלוט ואלכסה זה צוות מאולתר. כן, בסופו של דבר, לדעתי, הצמד הזה של נאיה ולאש לג'נד מעולה. ציוות מעולה. כן, כן, הוא יכול לעבוד. כן, זה יעבוד מעולה לדעתי. טוב, אחרי זה, יש לנו את ההכרזה של ניק אולדיס לשתי קרבות שיהיו בשבוע הבא בסמקדאון, בטורניר של The Last Time is Now Tournament, שמי שיזכה בסופו של דבר יהיה הקרב האחרון של ג'ון סינה. והקרבות הם The Miz נגד ג'יי אוסו, ו-LA נייט נגד מישהו. מה אמרו דעתך על שיש שמות שזה הקרבות? ג'יי אוסו, דמיז, קרבות מזה מעניינים. קרב מעניין יהיה, לדעתי ג'יי אוסו לוקח, אה, או שיש שם הפרעה ודמיז לוקח. אליי נייט והאיש הלא ידוע, ראיתי מסתורי. ברשת, האיש המסתורי, יש הרבה שמות ברשת שאומרים שזה דולף זיגלר, אני לא יודע כמה יכול להיות שזה יהיה. האמת, אוקיי. אני אשמח שזה יהיה. אוקיי, אז בוא אני אשאל אותך ככה. אמרת שמיז וג'יי יוסו, ג'יי יוסו לוקח, אני לא מסכים איתך בכלל. אני לא יודע בכלל למה ג'יי יוסו נמצא בטורניר. אין לי מושג למה, אבל מיז צריך את זה הרבה יותר. מיז גם אחרי זה יש ראיון עם קת'י קלי שהוא אומר, אני הייתי צריך את זה, אני ניצחתי את ג'ון סינה במיין איבנט של ראסלמניה 27, אומנם בעזרה של דה רוק, אבל בסדר. אבל אחלה מיז, מגיע לו יותר מג'יי. ו-LA נייט, נגד מי הוא יהיה? בוא אני אתן לך משהו, שתי ספקולציות מבחינתי. אפילו שלוש. הראשונה, ג'ו הנדרי. יכול להיות שהוא יגיע, יכול להיות שהוא His יהיה name. גם, and he appears, לגמרי. והאופציה, שתי אופציות שאחת ריאלית, השנייה פנטזי שלי יותר. אובה פמי. דיברנו על זה שאובה פמי צריך להיות בטורניר. כן, אבל זה אובה פמי, מה, הוא... שהיה אומר את זה, כאילו, זה לא כזה מפתיע, כאילו. לא, למה אובה לא? פמי. זה הפתעה. לא יודע. זה דייביוט, זה בכורה, זה קולאפ. כן, כן, אבל אמרו שאם זה אם זה יהיה אובה פמי, אמרו שזה יהיו גם מתאבקים מה-NXT. נכון. זאת אומרת, אובה פמי זה לא כזה, כאילו, זה לא כזה מפתיע אם הוא יהיה. לא, אין בעיה שהוא יהיה, אבל זה כאילו, זה יהיה העלייה לרוסטר שלו, הקולאפ. טוב, בסדר. ואם אני הולך על פנטזי, וואלה, אני נותן פה איזה משהו מעניין. לדעתי זה יהיה ניק אולדס בעצמו. או, וואו, כן, כן. אני ממש רוצה שזה יהיה זה. זה יכול להיות מעניין מאוד. כן. אבל אבל הבאסה פה שזה לא משנה מה, אלי נייט מפסיד כנראה. למה אתה חושב? כי, תשמע, אני לא רואה את כי הוא לא אלי נייט צריך את זה. מתקדם הלאה. כן, כן, בדיוק, הוא לא צריך את זה. הוא צריך אבל זה ללכת כאילו הוא לאליפות צריך, העולם. כן, מצד שני הוא צריך משהו. כן, כן. זה אה, המעמד של אלי נייט מוזר לאחרונה. גם תשמע, יכול להיות שזה יהיה גונטר כנראה.
גם. יכול להיות, יכול להיות. כן. נתקדם לקרב הבא, וזה קרב על רגע, אליפות. אתה כאילו אומר, אין מצב שזה יהיה דולף זיגלר. לא, יש מצב, אולי לא פה. יש מצב שיהיה בטורניר בכללי. אתה אומר שאין מצב אתה לא חושב שזה יהיה נגד אלנאי. לא. אוקיי, כי אם זה יהיה נגד LA נייט, LA נייט מנצח, אבל אני לא רואה את LA נייט עובר בטורניר. עם כל הצער הבנתי שבדבר. אותך, הבנתי. עוברים לקרב הבא, וזה קרב על אליפות ארצות הברית לנשים, בין ג'וליה לצ'לסי גרין. הקרב הכי קצר שיכול להיות, בדיוק מה שזה היה צריך להיות, אחרי הפרעה גם של אלבה פייר, גם של קיאנה ג'יימס. אה, צ'לסי גרין תופסת את ג'וליה לרולאפ, וצ'לסי גרין היא אלופת ארצות הברית לנשים החדשה, וזו בחירה פעם, פשוט פנטסטית, מעולה. פעם שנייה. פעם שנייה של צ'לסי גרין אלופת הנשים לארצות הברית, של ארצות הברית. החלטה נכונה, החלטה מעולה. ג'וליה גם ככה לא הייתה רלוונטית בתואר אלופה כל כך יותר מדי. החזיקה את האליפות 134 יום עם 3 הגנות. גם ככה אין לה כיוון והיא נראית אבודה. טוב שעשו את זה ונתנו לצ'לסי גרין שהיא אובר כרגע ובמומנטום פשוט אדיר בכל השבוע הזה. ללא ספק, אלופת ארצות הברית, קנדית. כן. והפעם אנחנו נראה בהרבה יותר הדגשה לזה. והיא אלופה כפולה. היא אלופה נכון? כפולה, לא, בל האלופה נשכח. כפולה, גם של ה-AA, טריפל איי, כן. של טריפל איי. נהדר, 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 נהדר. מצוין, מצוין. לאחר מכן רואים את סולו סקואה כזה נותן מוטיבציה ל-MFTs, כאילו לתמה טונגה ללכת על אליפות ארצות הברית, לטולה טונגה שיהיה נגד ריי פיניקס, ואחרי זה רואים את ה-White Six כאילו באים לתקוף אותם, אבל אריק קורן עוצר אותם. יאללה, שיעשו כבר את הקרב ביניהם. שיעשו. לדעתך זה יהיה בוור גיימס או לא? לדעתי כן. אבל כקרב וור גיימס או כקרב רגיל פשוט? אני לא יודע אם לא מביאים את זה אם לא מביאים את הקרב, אם לא מביאים את ה-Division ל-War Games ולא מבונים אותם ל-War Games, אז זה יהיה צריך להיות הקרב. MFT נגד ה-White Sticks, זה תלוי כן. לאן זה נבנה. כן, זה אני מאוד די שנבנה לזה. מסכים, למרות שאם הייתי נותן את ה-War Games, כאילו לסיפור היותר חזק, שזה הוויז'ן וכל הפאנק ואלה, ברו, ולהם הייתי נותן כאילו קרב את ה-Survivor Series של פעם, עם ההדחות וזה. זה יהיה יותר מעניין לדעתי. נכון. כן. לאחר מכן, סגמנט מצחיק האמת. שרלוט בודקת עם אלכסה בליס בחדר טיפולים מאחורי הקלעים. רוצה להביא לה קרח, מביאים לה קרח, וזה אחת הרופאות, זאת אסקה, ופשוט יורקת עליהם מיסט לכל הפרצוף. האמת, היא קצת פספסה את אלכסה, היית לא, תופס את העיניים ואין לה שם כלום. את שרלוט היא פספסה. את לא, אלכסה היא כולה נהייתה לה. את כן? שרלוט היא פספסה, כן. אוקיי. וואי, זה היה אז מצחיק. וואי, זה היה טוב, ואחר כך, מה הוא אומר את זה, ומה הוא אומר אחר כך, וייד בארט אומר, The Kabuki Doctors. וואי, זה היה גאוני. הם ראו יותר כן, מדי אנטומיה של גריי. בדיוק. לא, זה היה גדול, זה היה גדול. וואי, זה היה גדול. לאחר מכן, קרב בין טולה טונגה לריי פיניקס. קרב פשוט סקווש של טולה טונגה. קצת טוב, לא יש ציפינו אופנס. לפחות מזה. כן, לפני הקרב גם כל ה-MFTs יוצאים, אבל מורדסיני ושינגנס ושינסקי נקמורה עוצרים את כל ה-MFTs והולכים איתם לברול מאחורי הקלעים. וכמו שאמרתי, סקווש כאילו פשוט של טולה טונגה. קצת אופנס, יש קצת אופנס מריי פיניקס, אבל לא כזה מצליח לו. בסופו של דבר, טולה טונגה מנצח. לאחר הקרב, סולו סקואה בא, כאילו אומר, טולה טונגה תרים אותו, אני רוצה לעשות לו את הספייק.
סמי זיין יוצא החוצה עם כיסא ומציל כאילו את ריי פיניקס. מה דעתך? בסדר, כסגמנט זה היה סביר. כמו שאמרנו, אם אנחנו באמת רוצים לראות, לא לאבד את ריי פיניקס, ואם כבר גם לדבר על אח שלו, כמו שאמרת בתחילת הפרק, צריך להצמיד אותם ביחד, כן, כדי לא לאבד את שתיהם ושהם יהיו אבודים. לגמרי. ונכנסים למיין אבנט, קודי רודס נגד אליסטר בלק. קרב בסדר גמור, וואו, אחלה קרב. אה, שבסופו של דבר לקראת סוף הקרב, אה, דרו מקנטייר פשוט לבוש בלבן, בא תוקף את השופט עם קליימור אדיר, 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 אדיר. שבר אותו. שבר אותו לרסיסים פשוט. אחרי מה זה, שלח אותו לחשוב. מה זה שלח אותו לחשוב? השופט נראה לי התעלף פיזית, ממש, כאילו. הוא כזה בודק את השופט, אני יוצא עליך זה. קודי איזה חזק. תוקף, קודי תוקף אותו, אליסטר בא ועוזר לדרו, יש ברול ביניהם, דמיאן פריסט גם כן יוצא החוצה ומתערב, כזה הולך לברול עם אליסטר בחוץ, זלינה באה ועוזרת לאליסטר, אחרי זה אליסטר מנצל זה שהוא שרף לו את העין ונותן לו יד בעין, והם הולכים כאילו הצידה. הם אליסטר, בורחים. בור... אליסטר וזלינה בורחים, והם מגיעים על זה שקודי ודרו רבים ביניהם. ניק הולדיס יוצא החוצה, וניק הולדיס אומר, אתה מושה. נמאס לי ממך, אני משעה אותך מפה עד להודעה חדשה. איזה יופי. זה היה מעולה. זה היה גם טוב, זה שמרו היה פה, מעולה. כן, גם שמרו פה על קודי ואליסטר, גם ממשיכים את הסיפור של אליסטר עם דמיאן פריסט, וגם כנראה יהיה קרב שלישי בין קודי לבין דרו, כנראה בסורווייבר סיריס. יש פה עניין. מה דעתך? יש פה עניין. שקודי עטם, כאילו, זה מחזיר לנו את מה שקודי אמר לנו בתחילת הפרק, שהוא כל הזמן דופק את עצמו, דרו. שוב נכון? פעם, דרו דופק את עצמו, נכון? ודרו מושעה. כן, זה כן. נראה טוב, זה נראה מעניין. תנו לי את זה, בוא נמשיך. ואם זה הולך לפעם שלישית, דרו חייב לקחת. די. מספיק. אני אגיד מספיק. לך את האמת, אני הייתי חושב כמוך, אבל אני כבר לא בטוח. אם זה קודי כבר, אני לא בטוח. מה, כי זה אמ, קורפרט קודי? זה קודי, כן, סופר קודי? ככה זה נראה, אני כבר לא יודע מה להגיד לך. הלוואי ואני טועה, הלוואי, הלוואי ודרו ייקח את זה איכשהו בקרב השלישי הזה, אם ויהיה. אז זה היה סמקדאון, ומה הציון שלך לסמקדאון? סמקדאון ניצח את שתי האירועים, גם את NXT וגם את רו לדעתי. סמקדאון לא הכי טוב שהיה, אבל סמקדאון באמת שהוא נראה טוב, מוביל דברים להמשך. גם שש, שש וחצי. כן, ניתן לזה 6.5 אפילו, כן, ניתן להם 6.5. אחלה סמקדאון. הסגמנט מה שהיה במיין איבנט והסגמנט האחרון, מעולה. אני אהבתי ממש. גם כמו שאמרנו על הסיפורים עם ה-US Open Challenge וכל זה, מעולה. שימשיכו ככה פשוט. אחלה תוכניות השבוע, באמת. נכון. אחלה תוכניות השבוע. ועם זאת, אנחנו נסיים להפעם. תודה רבה לכם שצפיתם בעוד פרק של פודקאסט לוקאפ. מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות, אינסטגרם, טיק טוק וכיוצא בזה. מוזמנים להאזין לנו בכל הפלטפורמות השונות, אפל פודקאסט, ספוטיפיי וכדומה. ומוזמנים לעקוב אחרינו כאן בערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ על כפתור הלייק, לתת בסאבסקרייב ולתת קטן על כפתור הפעמון כדי לקבל עדכונים על כל הפרקים שעולים. אנחנו ממש בצעדים הקטנים ביותר להגיע כבר ל-200 סאבים, שזה בהחלט מטורף לפודקאסט שנפתח רק לפני כמעט 5 חודשים, שאנחנו באמת מודים לכל אחד ואחד מכם שמשתף, עושה לייק, מגיב, אנחנו קוראים ממש כל תגובה, מגיבים לכם, אוהבים את התמיכה שלכם. נוראי? תמשיכו ככה, תודה רבה לכם. אנחנו שמחים שאתם אוהבים, וזהו.
כן, אנחנו באמת מעריכים כל מה שאתם עושים בשבילנו, אם זה לשתף, לעשות לייק, לתמוך בנו, אם זה בסרטונים שאנחנו מעלים, רילסים, כל העניינים האלה. באמת, אין לנו מה להגיד חוץ מלהכיר תודה, ואוהבים אתכם מאוד. אז אני הייתי בר, זה היה נאוריי, נאחל לכם שבוע טוב ומבורך, ונתראה בפרק הבא.